קיבלתי הודעה לאינסטגרם, פשוט התמונה שלי לטלגרם. הם מסובבים עליי את המסך של המחשב ואומרים לי, זה מה שעלה לאתר של המקום עבודה. יש איזה זבל שמפיק תמונות שלך? כמובן, תמונת הרום שלי. אלפי בנות מצלמות את עצמן, או שמצלמים אותן. כל כך הרבה אנשים ראו אותי בלי בגדים. וזה עולה ברגעים אלה. בשביל להיכנס לקבוצה, דורשים תמונות של מישהי. זה בעצם להכניס מישהי חדשה למאגר. אוקיי, עוד אחת ארומה. סבבה, קצת איתי, קצת אחת. זה ככה זה עובד, זה כאילו לא מולה לשמוקים. אורי, אתה פרסמת שמות של המון בנות, חלקן קטינות. הוא פשוט הרס לה את החיים. דעת אחת שעשתה ניתוח לשינוי פנים. זה למעשה הפך למכת מדינה. הם פשוט ממשיכים לשלוח אחד לשני. החלפות, החלפות, החלפות. מפיצים תמונות שלי, ואני יודעת מי זה. שלחתי את זה רק לבן אדם אחד, וידעתי שמדובר בו. הוא התחיל איתי באינסטגרם. הוא היה שולח לי, בואי נעשה שיחת וידאו, שלחי תמונה, דברים כאלה, שלחי מצב. ושהוא מתכוון למצב זה כאילו תמונה או עם מחשוף או תמונת עירום. בגיל 14 בערך, הייתי בכיתה ג' בבית ספר למישהו, ואז הוא אמר לי כזה, אם לא תמשיכי לעשות לי את הסרטונים, אני אפיץ אותם. אז כאילו זה לופ, כאילו אני עשיתי לו את הסרטונים, כי פחדתי שהוא יפיץ את הסרטונים הישראלים. אלפי בנות מצלמות את עצמן, או שמצלמים אותן, חזייה ותחתונים, בעירום. מרבית התכנים הם תכנים שהועברו בהסכמה על ידי הנפגעות. הגיעה אותה בחורה ואומרת, נכון, זו תמונה שלי. אני העברתי אותה לחבר שלי לחיים לצורך העניין, אבל אני לא הסכמתי ולא נתתי את ההסכמה לאף אחד להמשיך ולהפיץ את זה ברשתות. זה משהו שלא חשבתי שיכול לקרות לי. בטח לא בסביבה כזאת בטוחה כמו שהרגשתי שהייתה לי אז במערכת יחסים עם אותו בחור. לשלוח תמונות לבן זוג זה לשלוח תמונות לבן זוג. זה הבן אדם שאת רוצה שיתלהב ממך, זה הבן אדם שאת רוצה שיגיד וואו איזה שווה. לא כל המאות הנוספים שראו את התמונה הזו שלא נועדה לעיניהם בשום צורה. לכל התכנים היה צירוף של הפרטים האישיים, חשבון הפייסבוק או האינסטגרם. הצרכנים של התוכן יכולים לראות אותה ארומה, ודקה אחרי זה לעבור לפרופיל פייסבוק שלה, לחבר בין העולמות. פתאום היה לי 50 עוקבים בשעתיים, ולא הבנתי מאיפה הם באים. הצעות חברות באינסטגרם, עשרות על גבי עשרות של גברים ופייק אקאונטים, הם פשוט ראו אותי ארומה אז. הם רוצים לעקוב אחרי עכשיו. אני רוצה להודות באינסטגרם, על סרטונים, כאלה שלא הכרתי ושלא עקבו אחרי אני לפני זה, פשוט מצטטים דברים שאמרתי שם. ראיתי רק תמונה אחת בטלגרם בקבוצה סגורה. תמונה שלי ארומה, לצד זה צילום מסך מהחשבון אינסטגרם שלי, 72 צפיות, forwarded מאיזה קבוצה אחרת. הם פשוט ממשיכים לשלוח אחד לשני. החלפות, החלפות, החלפות. עוד קצת בגד ים, עוד קצת ארומה. ואת רואה שזה פשוט לא מעניין אף אחד, כי את אחת מיני מיליון. כמות האנשים שהיו בתוך הקבוצות ונרשמו כמשתתפים בקבוצות, אנחנו מדברים על אזור ה-160 אלף אנשים. אחד מהבסיס שלי היה גם בקבוצה. אני רואה אותו גם באנשי קשר, אני כאילו, הוא שם. זה גדוד מעורב, ואז אני צריכה לראות אותו, לחשוב אם הוא ראה את זה, אם הוא לא ראה את זה, ולא יצאתי מהחדר, כי אוקיי, למישהו הזה יש חברים מהבסיס.
ביקשתי לעבור בסיס, לא אמרתי להם למה. פחדתי שידעו שזה אני. אני עובדת במקום שעובדים בהם אנשים צעירים, ויש להם טלגרם. וזה אנשים צעירים שכאילו מפחיד שפתאום יגלו, תמונה שלה הופצה. כאילו, בואו נטריד אותה. שאני אחפש לך. הנה פה. ראשון היא בא לי את החזייה שלך, איפה היא? למה את לא שולחת לי אבל? וואו, כאילו לא... אני קצת יודעת איך זה מרגיש, כי כשאני הייתי בת 24, יום אחד פשוט פנה אליי חבר, ואמר שאקס שלי פרסם אצלו בפייסבוק תמונה שלי בעירום אצלו במיטה, מהגב אמנם, ולי לא היה מושג מתי הוא עשה דבר כזה בכלל. אני קצת מכירה את התחושה של הפחד והחרדה וההבנה הזאת שיש בן אדם שרוצה לפגוע בך והוא מוכן לעשות את זה דרך להראות יש לי בעלות עליה, זאת זונה שלי כאילו. גיליתי עולם מטורף של עבירות מין שקורות בטלפון של כל אחד ואחת מאיתנו מתחת לאף, וזה לא נגמר. כל הזמן פונות אליי נפגעות, חלקן ממש בגילאים של יכולות להיות אחייניות שלי, אחיות קטנות שלי, והן מאוד לבד בתוך הדבר הזה. אחרי שגיליתי את זה, נהיה לי פתאום התקפי חרדה. לא הייתי מצליחה לישון לילות שלמים, כאילו. נכנסתי לבלקאוט שכאילו לא יודעת מה לעשות, כי תמיד אני הייתי עוזרת לחברות שלי שזה היה קורה להם. ואז כאילו זה היה כזה... לבוא לספר או לא לבוא לספר, לשמור את זה לעצמך או לא לשמור את זה לעצמך. ואז בסוף החלטתי שאני לא מספרת לאף אחד. גם עוד פעם שפחדתי לצאת מהבית, כאילו תמיד יזהרו אותי. המצב המצב שלי כאילו היה ממש גרוע. וכמובן כתבי חרדה קשים וסרטים בלילה. מסיבת להתאבד, שלחו אותי לאשפוז. היכולת שלנו להפסיק את ההפצה לא קיימת. בניגוד לעבירת מין קלאסית שמתחילה ומסתיימת, במקרים האלה אתה מבין שלמעשה הנזק הזה הוא יכול כל הזמן להרים את הראש ולצוץ מחדש. כמעט כולן מוחקות את הזהות הווירטואלית שלהם, מנסות לשנות מאפיינים חיצוניים בשביל לא להידמות לאותה דמות שכרגע מופצת. שינויי שם במשרד הפנים, עזיבה של הארץ, עשרות קעקועים, כי הקעקוע הוא בעצם איזשהו זיהוי על הגוף, ונפגעת שעשתה ניתוח פלסטי בפנים שלה. בשביל שיפסיקו לזהות אותה ברחוב. תמונות של העיתונאית והשדונית שרון פרי הופצו אמש ברשת. אנחנו אומרים שלום לשרון פרי, שלום. בוקר טוב. מה מרגישים בשעות כאלה? זה מביך, זה משפיל, זה על גבול האונס הווירטואלי. זה לא מפסיק. לפני שנה, באמצע שידור בערוץ הספורט, קיבלתי טלפון ממשטרת ישראל, לא יכולתי לענות. בסיום השידור הם תפסו אותי ואמרו לי שיש חשש שמישהו הפיץ תמונת עירום שלי והם רוצים שאני אבוא למתחנת משטרה. והיא סיפרה לי שעצרו מישהו, עידן מיכאלוב. היו לו מספר קבוצות טלגרם, הוא ניהל את המינויים, גבה מהם כספים, ובקבוצות האלה הוא פרסם תוכן. בתוך כתב האישום יש הרבה קטינות. יחסו לו הפצה של 133 נפגעות. ולא שבאמת עשיתי איזה משהו שהוא כאילו אונס או דבר כזה, אבל זה כולה, לא נגעתי באיזושהי מכורה בחיים. מדינת ישראל נגד מיכאלוב, החפצת אנשים, סחר במיניות שלהם. בתור גבר זה לא כזה משנה לך, אתה לא רואה את זה בתור משהו רע. אתה פרסמת שמות של המון בנות, חלקן קטינות. למה? אורי, אין לך מה להגיד לגבי זה? לא, אתה תעופי אותנו.